929, דוקטור טובה גנזל. פרק א' באופן מפתיע פותח בימים של אחז. אנחנו שומעים שארציכם שממה, עריכם צרופות אש, אדמתכם לנגדכם זרים אותה, ורק ירושלים נותרה שם במרכז. זה לא כרונולוגי. ספר ישעיהו בימי יותם, עוזיה, יותם, אחז וחזקיה. מה מצא לו הנביא לפתוח דווקא בסוף תקופת הנבואה שלו? ואני חושבת שהסוף זאת ההתחלה, שבימי החזקיהו בעצם נגזרה גזרה על מה שהתרחש במשך כל השנים. מה שלא האמינו, לא האמינו שירושלים באמת יכולה להיחרב, לא האמינו שמשהו יכול להשתנות, לא האמינו שהעיר והארץ כולה יכולה להישאר בודדה. על זה נבן ישעיהו לאורך כל פרקי הספר. ולכן את הספר הוא פותח דווקא מהסוף. את מה שקרה בסוף ימיו, את הסיפור שאם היו מבינים אותו, מפנימים אותו, ואולי קצת קצת שומעים ממה שיש לו לספר, היינו חוסכים חלק מהנבואות הקשות, הנבואות שבהם ישעיהו היה צריך להוכיח כל אחד מהמלאכים האלה בנפרד. את עוזיה, את יותם, את אחז, ורק ככה הגענו לימי חזקיהו.